מוזמנים להצטרף. עוד אותו אתה שמור כמו יין יין טוב, מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, לכי לך אל הרחוב. אמא שלך עוד מחכה לך, הסירה וילון, ישנה ליד טלפון, אין לה חורף, כבר אין לה עשור. לו יכלה להחזיר את הזמן לאחור, זה הקור, זה אפור. מחכה להרפות ביום הזיכרון, סוף האביב פחות מחנק בגרון. עוד כמה ימים הפריחה מציבה, ואולי, אולי שוב אתה בא. מחכה להשלים, ואיך היא תשלים עם אלוהים? נכדים, נכדים, חברים עם ילדים, ואתה עוד לבוש במדים. אתה עוד לבוש במדים, דניאל. גם אני עדיין בוכה ברחובות הומים, בחדרי חדרים, כשילדיי משחקים חיילים, וחיילים נראים לי ילדים, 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 היינו ילדים. שוב תחזור ביום הזיכרון, סוף האביב, מחנק בגרון. עוד כמה ימים הפריחה מציבה, והנה, הנה, הנה שוב אתה בא. עוד אותו עצמי, עוד אותו הטעם, שמור כמו יין, יין טוב. מתנגנת לי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, לחילך אל הרחוב. זה שנפל הוא בכלל לא חלל, איך הולכתי שולל. זה שנפל אותיר חלל, אבל הוא, זה שנפל, היה בן אדם, בשר ודם. הוא אסף, צביקה וגיא, עם פנים וחיוך, עם תחושות, שמחות ואכזבות. זה שנפל היה אדם. למשל אסף היה אח צעיר לי ולאחיותיי, היה בן של הוריי, הייתה לו ערכת קפה והוא אהב לטייל, היו לו גם אחייניות וחברים ועוד הרבה דברים נפלאים. ולמשל גיא היה אחיין הבכור של חמשת אחיותיו ובן של הוריו, היה לו חדר משלו והיה בו חלון עליו אהב לשבת, לדבר ולהחליף חוויות. גם צביקה היה בן בכור להוריו ובן קיבוץ, אח לאחיו, בעל של אורנה ואב לשלושת בנותיו. הוא אהב קפה והיה טייס. זה שנפל הוא בכלל לא חלל. זה שנפל היה בן והיה אח, ואולי הספיק להיות גם אב. היה חבר, אהב, העדיף, רצה, לא רצה, לפעמים שמח, לפעמים כעס. זה שנפל הותיר חלל, אבל הוא היה אדם, בשר וגם. עוד אותו הצליל, עוד אותו אתה, שמור כמו יין, יין טוב. מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, לכי לך אל הרחוב. תגיד, אתה דפוק? איך אתה לא מכיר את המשחק הזה? לא יכול להיות שאתה לא מכיר. זה נקרא, הוא כבר לא, וזה מה שכולם משחקים כשנהרג להם חבר. אתה זורק את השם שלו לחלל האוויר, וכל מי שמסביב צריך להשלים את המשפט, לומר מה הוא כבר לא. רצים עם זה שעות לפעמים. קבל דוגמה, יותם כבר לא ידע אם אחותו התחתנה, יותם כבר לא ייקח את אחיו הקטן לסרט, יותם כבר לא ידע איך ההרגשה לזכור דירה עם החברה שלו.
יותם לא ידע מה זה להיכנס איתה לזרה כשיוצאת הקולקציה החדשה לחורף. יותם כבר לא ישמע את הדיסק החדש של שרית חדד. הוא לא ידע כמה שזה טוב כשאימא גאה בך ביום בו אתה מתקבל לאוניברסיטה או מכללה, גם טוב. הוא לא יהיה בהלוויה של סבא שלו. הוא לא יצטרף אלינו לדרום אמריקה. לא יראה את הפועל מביאים גביע. יותם כבר לא ידע לעולם איך זה לשבת על הדשא עם ילד קטן שהוא שלו ולספר לו כמה שהיינו גדולים מהחיים במערבים בלבנון. יותם לא ידע איזה שיר ישמיעו על הקבר שלו כשהוא מת. יותם לא ידע בחיים איך חורי החובש בכה מעל הגופה שלו, סרב להרפות, התפורר, התפרק. יותם בכלל לא ידע שיצאנו מלבנון. בנינו הם זן נדיר, דור חדש, דור תקומה, שיודע מהי מדינה, מהי עצמאות. זה דור שבוחר להגן על חירותו ומוכן להקריב את חייו למענה. מדי לילה על מיטתו ביקש בני אלירז מהשם, אנא אלוקים, עשה אותי כלי לשליחותך. אני כאן לכל שליחות שתציב לי. זכות נפלה בחלקה של משפחתי להיות שותפה בהגנה על מדינת ישראל. וגם אם השכול היכה בי פעמיים, אינני נואשת. אמשיך לחיות חיים משמעותיים של מסירות ושל נתינה. אמשיך להתפלל להשם שייתן לי כוח לחתן את ילדיי ולראות בתחופות נכדיי, לזכות לספר להם על אביהם אלירז ודודם אוריאל, על לוחמי החופש ועל העם המיוחד שלנו. וכשיגיע זמני ואפרד מהעולם, אעמוד בפני הקדוש ברוך הוא בראש וזקוף, ובעיניים דומות אומר לו את חלקי נתתי. בשבילי בדיוק מה שהיה עבורי בחייו, אח גדול במלוא מובן המילה, מודל, אחד כזה שלא משנה לאיזה הישג את מגיעה, את ממשיכה להסתכל עליו מלמטה. עם השנים החיים שלנו ממשיכים והוא הפך לזיכרון עם משמעות, שינה תצורות. הוא הפך למצפן ערכי, לדילמות בצמתים שונים בחיי, למנוע ומניע לפעילות חברתית, ומתוך המוות הבלתי נתפס הזה הפך לתזכורת חיה ונושמת, לפרופורציה, לכך שתמיד יש משהו גדול יותר ומשמעותי יותר מאיתנו. תמיד כששואלים אותי עליו אני מספרת שהוא לא היה מושלם, ואני זוכרת גם את המחלוקות שהיו בינינו ואת האף הלא סימטרי שלו. הוא היה פשוט מסוג האנשים ששווה לחיות ולעשות למענם בארץ הכל כך מורכבת הזאת. אז ככל שאני מתבגרת ומערערת במשמעות הנוכחות שלי כאן ובכלל כאימא, הזיכרון הופך לאחריות ומחויבות להמשכיות, והוא מאח גדול הפך לי לעוד ילד, נוכח נפקד בחיי. כי לי עולם, והוא גדל לו עם הזמן כמידתך, עייף מלהודיע שהוא מרגיש בחסרונך. ילדי יקר, בלילות אני דואגת לשלומך, לא ארצה להתערב או להפריע, תגיד מה יש לי בחיים אם לא אתה. נתן גושן. עוד אותו אצלי, עוד אותו אחרי הרחוב
ללכת, קשה להישאר. השיר הזה מוקדש לכל מי שמכיר מישהו שהיה פה פעם ואינו עוד. לכל מי שיש בו איזה געגוע למישהו ששוב לא יחזור. אתה הלכת, זה קל ללכת, קשה להישאר. וכולם בחו, ואחרי שהכל כבר נאמר, הייתה שתיקה גדולה, ויבשו הדמעות בעיניים. ואתה הלכת, זה קל ללכת, קשה להישאר. ואני נשארתי, ובשקט הזה, בחלל שנותר, בלי מילים צרחתי וזעקתי בשמך. לא מאמינה שהיית ואינך. לא מאמינה שזה נגמר. איך הם לא מבינים? שאתה הלכת, זה קל ללכת, קשה להישאר. ועכשיו, נדמה שהכל כבר חזר לשגרה. עולם כמנהגו נוהג כאילו שום דבר לא קרה. החיים ממשיכים, זה נכון. הם רק צל קלו של דמותך. לא מצליחים למלא עד הסוף את זיכרון היותך. וכל מה שקורה, כל חוויה, רק מדגישה את זה שאתה הלכת. זה קל ללכת, קשה להישאר. עוד אותו אצלי, עוד אותו אתה, שמור כמו ים.